23 באפריל, ערב פסח 1948. בעוד 3 שבועות מסתיים המנדט הבריטי על ארץ ישראל, והעם היהודי התמודד לראשונה מזה 2000 שנה עם עצמאות. מספר הנושאים איתם צריכה להתמודד הנהגת היישוב היהודי בארץ אינסופי. איזה משטר יהיה למדינה החדשה שתקום? מי ואיך ינהל את הכלכלה, התחבורה, המשפט והצבא שלה? האם היהודים יכולים בכלל להגיע להסכמה על הנושאים האלה? וכן, עוד דבר קטן. האם המדינה הצעירה בכלל תזכה להיוולד? מזה 5 חודשים מתחוללת בארץ מלחמה עקובה מדם עם הערבים המקומיים. אבל מרגע שתוקם מדינה יהודית, צפויים להצטרף לקרבות הצבאות הסדירים של כל מדינות האזור. וזה כבר סיפור אחר לגמרי. אבל רגע, תקום מדינה? איך בדיוק קמה מדינה? על איזה כפתור לוחצים כדי שתקום מדינה? חבר מנהלת העם, פליקס רוזנבליט, לימים שר המשפטים פנחס רוזן, מוציא מזכר רשמי. המחלקה המשפטית סבורה שביום הקמת העצמאות המדינית יש לפרסם מנשר ראשון המציין בהקדמתו את השתלשלות העניינים שהביאו לידי הקמת השלטון העצמאי. המחלקה המשפטית של מועצת העם התחילה כבר לנסח מסמך הכרזה רשמי. הבעיה היא שנמצאת בירושלים, וירושלים נצורה. אז לרוזנבליט יש 3 שבועות לנסח מסמך חדש. הוא מטיל את המשימה על כתפיו של אחד משני העוזרים שלו, משפטן אלמוני בן 33 בשם מרדכי בהם. המשימה של בהם פשוטה, לתאר את השתלשלות העניינים ולהכריז על הממשלה הזמנית. הוא נתבקש לשמור על המשימה בסוד, אז כמובן שחזר הביתה ושיתף אותה עם משפחתו. מה אני עושה? שאל אותם. מאיפה אני מנסח עכשיו דקלרציה? מה הבעיה? אומרים לו. לך לשכן, רבי דוידוביץ', הוא טוב עם מילים. הרב שלום צבי דוידוביץ' באמת היה טוב עם מילים. בחור הישיבה מליטא שכיהן כרב קונסרבטיבי בארצות הברית, הגיע לארץ כציוני נלהב ובזמנו הפנוי תרגם לעברית מחזות של שייקספיר. בהם המשפטן כותב את ההכרזה כמסמך משפטי, עם הרבה סעיפים שמתחילים בהועיל ו. דוידוביץ', איש הרוח, יוצק את המסורת והעומק ההיסטורי. וכך הופכים השניים את מה שהייתה אמורה להיות הצהרה רשמית קצרה על הממשלה הזמנית להכרזה ארוכה הכוללת היסטוריה, חזון, שואה ופתוס. כמה פתוס? בטיוטה הראשונה הופיעה השורה הזאת. הואיל ואלוהי ישראל נתן את הארץ הזאת לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, ולזרעם אחריהם, להיות להם לאחוזת עולם. אברהם, יצחק ויעקב לא נכנסו בסוף, אבל אלוהי ישראל התגנב פנימה בכל זאת. בחתימת המסמך, בהשראת מגילת העצמאות האמריקאית, בוחרים בהם והרב דוידוביץ' בביטוי שגם הדתיים וגם החילונים יוכלו לחיות איתו, מתוך ביטחון בצור ישראל. פליקס רוזנבליט מקבל לידיו את כל העבודה הזאת כשנותר רק שבוע לתום המנדט. הוא לא מרוצה, הוא מעביר הכל לידידו, צבי ברנזון, היועץ המשפטי של הסתדרות העובדים הכללית. ברנזון מרחיב את הנוסח, בין השאר מוסיף שהמדינה שתקום תהיה דמוקרטית, וגבולותיה ייקבעו על פי החלטת האו"ם. נשארו רק יומיים. הטיוטה עוברת לוועדה הבאה, בראשות משה שרתוק, שמוחק את המילה דמוקרטית מהנוסח הרווי ערכים דמוקרטיים גם כך. ומשם לעוד ועדה, הפעם בראשות דוד בן גוריון, שמוחק כל אזכור לגבולות. למה להתחייב לגבולות כשבפתח מלחמה שאולי תרחיב אותם? הוויכוחים לא מסתיימים והוועדה מתכנסת שוב יום לפני מועד ההכרזה, ושוב ביום ההכרזה עצמו, 14 במאי. ההזמנות נשלחו לקומץ מוזמנים מכובדים לשעה 4 במוזיאון האומנות בתל אביב. המוזמנים התבקשו לשמור על סודיות. אז ברור ששדרות רוטשילד נמלאו מאות אזרחים נרגשים. השעה 12, 1, 2, וחברי מועצת העם עדיין מתווכחים על הנוסח. כל אחד לא מרוצה ממשהו, ולכל אחד יש מה להגיד. האם נכתוב היישוב היהודי או היישוב העברי? מה רמת המחויבות לאו"ם? איך לפנות לערבים, במיוחד לאלה שיהפכו להיות אזרחים במדינה החדשה? כמה מקום לתת לבריטים ולעובדה שעשו כל שביכולתם להפריע להקמת המדינה? מאיפה ברית בין הבתרים וקדושת הארץ? ומה עם העמל של הפועל העברי? לא נזכיר אותו? ורגע, מה יהיה שמה של המדינה החדשה? יהודה? ציון? אולי פשוט המדינה היהודית? לבסוף, את הנוסח האחרון קובע בן גוריון כשהחברים מתפזרים כבר להתלבש לקראת הטקס. הוא מוותר על ההועיל והועיל שבהם פתח איתם כל פסקה בהכרזה, זה נשמע לו משפטי מדי, וכך נשארה הקביעה החדה, לפיכך נתכנסנו כאן, מעט מנותקת. למרבה הפלא, על אף כל הוויכוחים, ואף שפרט לבן גוריון איש לא באמת ראה את הנוסח הסופי של ההכרזה, כולם מסכימים לחתום עליה. כלומר, לחתום על קלף ריק.
בגלל הוויכוחים על הנוסח עד הרגע האחרון, המעצב אוטה וליש לא הספיק לכתוב את ההכרזה על קלף. בן גוריון נאלץ להקריא את הכרזת העצמאות מדף נייר רגיל, וחברי המנהלת חתמו על קלף ריק, שמאוחר יותר נתפרו אליו קלפים נוספים עם הכתב. הרב פישמן בירך שהחיינו, וההמון בחוץ פרץ בשאגות שמחה. למחרת כבר הפציצו מטוסים מצריים את תל אביב, אבל הרגע הזה, שבו 25 נציגים של העם היהודי, שלא הסכימו ביניהם כמעט על שום דבר, חתמו על נוסח הכרזה שלא לגמרי ידעו מה כתוב בה, כדי להקים מדינה, הרגע הזה ניצח.